העלייה בגילויי האנטישמיות ברחבי העולם מאז שצה"ל נכנס לעזה גורמת ליהודים רבים לחשוב ברצינות על עלייה לארץ, והצעד הראשון שלהם הוא בדרך כלל רכישת נכס. מצטרף אלינו רועי כנר, מנכ"ל קבוצת מונטיפיורי נדל"ן, שמתמחה בנכסי יוקרה ובעבודה עם תושבי חוץ ועולים חדשים. שלום לך. שלום ליאון. שלום, אנחנו רוצים לברר דבר ראשון, עד כמה התופעה הזאת רחבה? אתה באמת רואה תושבי חוץ שחזרו לקנות דירות בישראל? כן, התשובה שלי עלולה להפתיע כמה אנשים, אבל היא חד משמעית וחותכת. כן, יש ביקוש מצד תושבי חוץ, גם לרכישת דירות בישראל וגם לעלייה בישראל, ואני אגיד גם יותר מזה, גם אצלנו בקבוצת מונטיפיורי וגם אצל קולגות שלנו וחברות נדל"ן שמוכרות נדל"ן באזורים שמועדפים על ידי תושבי חוץ, מדווחים על עלייה בביקוש אפילו יותר מאשר לפני המלחמה. מי האנשים האלה שבאים לקנות כאן דירות? אז יש לנו אנשים מכל רחבי העולם היהודי. זה מתחיל בארצות הברית, קנדה, מדינות אירופה, צרפת, בלגיה, שווייץ. ומחפשים דירות בתל אביב, או שהם גם מתעניינים בפריפריה? הם מחפשים דירות במקומות שהם בדרך כלל מכירים. תושבי חוץ מכירים יותר אזורים, כמו מרכז הארץ, גוש דן, פחות בפריפריה בשלב הזה, אבל אנחנו כן רואים עלייה גם בפריפריה, של עלייה מצד תושבי חוץ שרוכשים גם שם, כן. אבל השאלה, הם מחפשים דירה להשקעה או שהם באמת עוברים לגור פה? כי אם הם משקיעים ומזכירים, אז לא בטוח שזה, או שומרים את הדירות סגורות, זה לא תורם לאף אחד. כרגע המגמה היא לרכוש דירה או למטרת עלייה, או מה שאנחנו קוראים לה דירת גיבוי. מה זה דירת גיבוי? הכוונה שאני קונה דירה בישראל, ומזכיר אותה או משאיר אותה ריקה, אבל אני רוצה שיהיה לי איזושהי דירה במדינת ישראל, גם מתוך איזשהו ערך ציוני, אבל גם מתוך הבנה שאם וכאשר יקרה משהו חמור איפה שאני גר, יהיה לי מקום לבוא אליו מהר. בוא נדבר רגע על זה שיש איזה מיתוס שאומר שכשתושבי חוץ נכנסים לארץ ומתחילים לקנות דירות, זה משפיע על מחירי הדירות ומעלה אותן. האם אתה רואה כזאת השפעה? זה מיתוס רשעי במיוחד. לתושבי חוץ אין מספיק כוח קנייה כדי להשפיע באמת על מחירי שוק הנדל"ן. אני חושב שהמיתוס הזה נולד דרך אגב בתקופה של לפני 15 שנה, 20 שנה, שהיורו והדולר היו נורא גבוהים, כשכל נושא העברת הכספים למדינת ישראל היה, אני לא אגיד הרבה יותר פרוץ, אבל הרבה יותר קל. מאז ועד היום, אוקיינוס, מחירי הנדל"ן עלו המון, היורו והדולר ירדו, וגם העברות כספים, בנק ישראל נלחם בזה המון בכל מה שקשור לעברות כספים, וכל נושא הלבנת ההון. מה שאנחנו רואים היום זה קודם כל שתושבי החוץ באים, הרבה יותר מיודעים, עם אנשי מקצוע, הם מנהלים משא ומתן בצורה הרבה יותר טובה ממה שהם היו עושים בעבר, והיום תושב חוץ וישראלי, מבחינתנו, זה אותו דבר. אז לסיום, תן לנו איזה, ככה, אתה מומחה בדירות יוקרה, תן לנו איזה דוגמה לדירה שהם מכרתם לאחרונה. עסקה שאנחנו יכולים לדבר עליה, זו עסקה שביצענו לפני שבועיים, לדוגמה, באמת דוגמה טובה, על רחוב אלנבי בתל אביב, דירה שנקנתה במחיר של 27 מיליון שקלים, במחיר של, כן, מחיר של מעל 105,000 שקל למטר. אנחנו צריכים להבין, מדובר על רחוב אלנבי, רחוב שגם עובר עכשיו עבודות, רכבת קלה מאוד אינטנסיביות. מבחוץ זה נראה קצת אחרת מה שקורה בשכונה, אבל תשמע, דירה מהממת, באמת. כן, דירה מאוד יפה, מאוד מיוחדת, בפרויקט מיוחד, והסיפור האנושי היפה על הרוכשים, שהגיעו דרך אגב משוויץ, משפחה משוויץ, זה לא בית ראשון שלהם, הם לא מתכננים כרגע לעשות עלייה, הם הקדימו בעצם את הרכישה שלהם, והבקשה מאיתנו הייתה בעצם, אנחנו רוצים לקנות עכשיו, כי, שים לב, אנחנו רוצים לחזק את מדינת ישראל, שזה משהו שבאמת פעם ראשונה נתקלנו בו, אבל אנחנו נתקלים בו יותר ויותר מתחילת המלחמה, אנשים שבאים ורוצים לקנות דווקא עכשיו, לא רק כדי שיהיה להם בית יפה, אלא ממש כדי לחזק את מדינת ישראל. משקיעים במדינה, מה שנקרא. תודה רבה רועי, מילה שלכם.